מה קורה אלופים ואלופות? אחרי השיחה הקצרה הזאת, אני בטוח שכל אחד מכם שרואה את הסרטון הזה, יצא עם איזה מפתח אחד או שניים, לפרוץ איזה מחסום בתוך החיים שלו, לפתוח איזה דלת, למקום הרבה יותר כיף מהבחינה הבריאותית שלו, וכן כן, בעקבות הטכנולוגיה המטורפת שלנו, נעים מאוד שמי יאיר אמר, אבל הסיפור שלי לא מתחיל מתוך מקום של אור, אלא מתחיל מתוך מקום חשוב. חשוך, קצת רדוד, אני לא מדבר על הלקות ראייה שיש לי והשיתוק שיש לי ברגליים. אני מדבר על זה שבתור ילד קטן סבלתי מעודף משקל וחוויתי חוויות לא נעימות. הירידות האלה, שמן, המצב הזה של דיכאון, חוסר אונים, בדידות. אני בטוח שאם אתה או את רואים כרגע את הסרטון הזה, מתמודדים עם איזה עודף משקל, אתם מכירים את זה שתמיד אנחנו רוצים לחסות את השומן ולשים חולצות גדולות יותר, אתם בטח מכירים את זה שאנחנו כזה לא תמיד, אנחנו מתביישים לאכול ליד אנשים אחרים, ואנחנו, איך אומרים, בורחים מהמצבים החברתיים, שמה לא ירדו עלינו, שמה לא יגידו לנו איך אנחנו נראים, והמצב החברתי הזה פשוט הוא איום ונורא. מפה יש מה לעשות, לשנות את הבריאות, לשנות את עצמנו ולקחת את עצמנו בידיים למקום הרבה יותר טוב, למקום הרבה יותר בריא ואיכותי יותר. אז מה אני ואתם, אתם ואני יכולים לעשות? ורגע אחד, אני לא בא לספר לכם את המצב השמן שהייתי בו, אלא אני רוצה להראות לכם איך דרך הטכנולוגיה לקחת את עצמי בידיים, ובתור ילד שמן לקחתי את עצמי להיות ילד שרירי עם מסת שריר גבוהה במיוחד. לא בא להתגאות בזה, אלא איך בתור ילד שמן הפכתי להיות ספורטאי פראלימפי. פראלימפי זה ספורטאי נכה. אז איך לקחת את עצמי בידיים? בזמני, אני היום בן 29, בזמני, לפני, מדבר לפני יותר מעשור, לא היה את הטכנולוגיות שיש היום ברמות האלה. אז מהמעט שהיה, הלכתי לגוגל וכתבתי איזה מזונות הם עתירים בסוכר ואני יכול להימנע מהם. כמובן ששמתי לעצמי רשימה של מזונות להימנע מהם, וכמו שיש דוד המלך אמר סור מרע ועשה טוב, החלפתי את אותם מזונות שצריך להימנע מהם במזונות טובים יותר כמו פירות וירקות, ובמיוחד קבעתי לעצמי בלוז, נעצתי זמנים שצריך לעשות ספורט, ראשון שלישי וחמישי זמנים שצריך לעשות ספורט. עכשיו היומן בדף לא היום מקפיץ לי, לא היום מקפיץ לי את הזמנים, היום יש לנו את הטכנולוגיה המדהימה, אנחנו יכולים לנעוץ ביומן את הזמנים שאנחנו צריכים לעשות ספורט וגם איזה ספורט, ואז יש מישהו שיציק לנו, אנחנו לא כל הזמן צריכים את המאמן שיגיד לנו תעשה ספורט ולשלם הרבה כסף, אלא אנחנו יכולים ממש לשים לעצמנו תזכורות ביומן וגם מקפיצים לנו את אותו זמן, גם מקפיצים לנו את אותו זמנים, וגם כמובן שזה נותן לנו איזה ספורט אנחנו צריכים לעשות באותו יום. ככה אנחנו פחות תלותיים, ככה אנחנו פחות תלותיים באחרים. אז המפתח הראשון הוא לרשום בגוגל איזה מזונות הם מתירים בסוכר שיכולים לעזור לנו לרדת במשקל כדי להימנע מהם ולהיפרד מהם, ואיזה ספורט אנחנו יכולים לעשות כדי לרדת במשקל. יחד עם זאת לנעוץ את זה בלוז, לא סתם בלוז ביומן, אלא ביומן שיכול להקפיץ לנו תזכורות, ונקבע לעצמנו את זה בלוז. אני מאמין שאם רק את שתי דברים קטנים האלה נקפיד בהם ונתמיד עליהם, אנחנו נהפוך להיות אנשים בריאים יותר ואיכותיים יותר דרך הניצול של הטכנולוגיה. זה על החברים, תחיו חזק ובעוצמה, ובעזרת השם אני ואתם, אתם ואני, כל אחד מאיתנו נגיע למקום הרבה יותר בריא ואיכותי. תחיו חזק ובעוצמה הכי גדולה שיש.